יואבי, בוא, זה הזמן לפתור את המתנה, בבקשה. בוא נראה מה קיבלת הפעם. שלום, היום אני אראה מה קיבלתי. תפתח, נראה מה יש שם. מה זה, יואבי? תראו, זה לגו. לגו, איזה יופי. מה יש? איזה לגו? זה בוא נראה? תראה לי? כן. מה אתה רואה שם? זה טרקטור? מנשים? לגו סיטי. הטרקטור, ומה עוד יש שם חוץ מהטרקטור? מנוף. יש לו גם זרוע. זרוע הרמה. יפה, תתחדש, יואבי. אהבת? תגידו לי עם מה אתם מציעים לי לקנות בפעם הבאה. תציעו ליואב מתנות. ביי יואבי. ותשימו לי לייקים. ואנחנו בסרטון הבא נראה איך יואב הרכיב את הלגו. הוא מרכיב אותו לבד, עם קצת עזרה שלי אולי, אבל בעיקר לבד. נתראה שבוע הבא. ביי ביי, מתנה בהפתעה. נתראה.